טוב חברים, אז בשיעור הזה נבנה את אתר הפלאטר הראשון שלנו, בואו פשוט ניצור פרויקט חדש, File, New, New, פלאטר פרוג'קט, פלאטר אפליקיישן, נקרא לו MyCars, Web Site, כי אנחנו נציג פה רשימה של רכבים, ונמשיך. פיניש, מעולה, אז הפרויקט נפתח, נוכל לסגור את הפרויקט הקודם שלנו. ועכשיו שימו לב שיש לנו כאן אפשרות חדשה ב-Devices, יש לנו כאן Chrome. זאת אומרת שדפדפן ה מוגדר כרגע כמכשיר שאפשר לרוץ עליו, ובואו נראה איך זה קורה. נלחץ על run והנה, האפליקציה הדפולטיבית של פלאטר עלתה ועכשיו היא פועלת גם בווב. אז נלחץ על פלוס, אנחנו כבר מכירים את האפליקציה הזאת מאחד השיעורים הראשונים בפלאטר, ותראו, זה עובד נהדר. אבל לנו אין כל כך מה לעשות עם האפליקציה הזאת, אנחנו רוצים לבנות אתר ריספונסיבי שמציג רשימה של רכבים, וגם תפריט שנפתח מהצד. אז בואו ניגש לעבודה. קודם כל נמחק את כל הקוד הדפולטיבי, נמחק פשוט את כל התוכן כאן. ואת התוכן הזה, ונמחק את כל התוכן של הפונקציה build. נמחק גם את כל ההערות כאן. מעולה, אז יש לנו ממש אפליקציה ריקה בלי שום דבר. אם נריץ אותה לדעתי נקבל אפילו מסך לבן. כן? מסך לבן בלי שום דבר. מעולה. אז עכשיו, כדי להפוך אתר לריספונסיבי, אני רוצה להוסיף ספרייה נהדרת שנקראת ריספונסיב בילדר, היא מאפשרת לנו לזהות את הגודל של המסך. אז בואו ניגש לpub-spec.yaml, ותחת dependencies נוכל להוסיף כאן את הספרייה ריספונסיב- בילדר. נשמור ונלחץ על פקג'ס גט. מעולה. נחזור למיין, יופי. עכשיו, מה שהספרייה הזאת מאפשרת לנו לעשות, זה בעצם לזהות בכל פעם את גודל המסך. בואו נראה איך עושים את זה. ניגש לבילד, וכאן נחזיר כרגע דבר שנקרא Responsive Builder. Responsive Builder מגיע מהספרייה, הוא כמובן עשה אימפורט אוטומטי. ל-Responsive Builder יש שדה שנקרא בילדר, והבילדר הזה הוא פונקציה שמקבלת קונטקסט, ומשתנה שנקרא size info. ה-Size info הזה הוא למעשה נותן לנו מידע, כמו שאמרתי, לגבי גודל המסך. size info נקודה, תראו יש לנו כאן is mobile, is desktop, is tablet ואפילו is watch. בנוסף יש לנו פרמטים נוספים כמו screen size, שדרכו אפשר לקבל את הרוחב ואת הגובה של המסך הפיזי. ועכשיו בתוכו נוכל להחזיר scaffold. ובסקאפולד נרצה לדוגמה להציג up רק במקרה מסוים, למשל אני רוצה להציג up רק אם אנחנו נמצאים במובייל, אז נשאל sizeinfo.isMobile. אם כן אנחנו נחזיר כאן מופע חדש של up אבל בכל מקרה אחר נחזיר פשוט nal, זאת אומרת שלא יהיה שום up בואו נריץ את זה ונראה מה קורה, build function return nal, the offending widget is my home page, מה קורה פה? אוקיי, שכחתי להוסיף ל שלנו body. בואו נגדיר את הבדי סתם כקונטיינר, בלי שום דבר. נריץ שוב. אוקיי, אז האפליקציה שלנו עלתה. ושימו לב, אם עכשיו אני אצמצם את הגודל עד למצב שהוגיע למובייל, הופה, פתאום אנחנו רואים עכשיו את האבר שלנו. וברגע שאנחנו מגדילים לגודל של טאבלט ועכשיו לגודל של דסטופ, אנחנו לא רואים שום דבר, בדיוק כמו שציפינו. עכשיו בואו ניקח את זה צעד אחד קדימה. בואו נניח שבטאבלט ובדסטופ אנחנו רוצים להציג איזשהו הדר עם לוגה של יוזר ועם תפריט כלשהו בצד השני. אוקיי, אבל שוב זה צריך לקרות רק בטאבלט ומעלה. אוקיי, אז בואו נשים בתוך הקונטיינר שלנו א והילד הראשון של הקולום יהיה ההדר, אבל זה אמור לקרות שוב רק במצב של טאבלט ומעלה. אז בואו נגדיר פונקציה get-header, והפונקציה הזאת תהיה איזשהו קונטיינר, עם פדינג מסוים, שמונה נגיד, וה-child שלו יהיה row, עכשיו ברור הזה אני רוצה לשים בצד אחד אייקון של יוזר ובצד שני שלושה כפתורים לתפריט, אוקיי? אז נגדיר קודם כל אייקון. אז לך זה צריך להיכנס בתוך children. אז children, האייקון שלנו זה הילד הראשון והילד השני יהיה עוד רואו. וברור זה יהיו שלושה ילדים. שהם בעצם טקסטים. טקסט אחד יהיה about. טקסט הטקסט שנהיה קונטקט והטקסט שלישי יהיה פרופיל. גם עכשיו שכחתי להוסיף children, אז אני אגזור את זה. מעולה עכשיו בואו נשתמש בהדר הזה כאן בקולום. אז בקולום אנחנו רוצים להוסיף את ההדר כאמור רק בטאבלט ומעלה, אז size info, נקודה ismobile, אז אם זה mobile אנחנו נוסיף כאן null, ובכל מקרה אחר, נפנה ל-GET-HEDER. נרעיד את זה, ונראה מה קורה. יפה, אז עכשיו אנחנו רואים את ההדר, ואם אנחנו יודעים למטה, לטאבלט, אנחנו עדיין רואים אותו, ובמובייל, הוא כבר לא מוצג. יש כאן שגיאה, אני רואה שיש כאן נעל, תכף נטפל בה. נחזור חזרה. יופי, אז קודם כל, כמו שראינו בהדר, אנחנו רוצים להפריד בין האייקון של היוזר, לבין שלושת האייקונים האלו. אז נחזור לפונקציה-GET-HEDER, ונגדיר כאן, שה-Main X's Alignment יהיה Main X's Alignment נקודה Space Between. בואו נראה את זה. מעולה, זה נראה יותר טוב. בואו ניתן גם ריווח קטן בין כל אחד מהכפתורים כאן. אז בין הטקסט הראשון לשני נגדיר Size Box שה-Wheath יהיה 20 ונשכפל את השורה הזאת גם כאן. מעולה, זה נראה הרבה יותר טוב. יפה, אז ההדר הזה מופיע כמו שאמרנו, רק בטאבלט ומעלה, ועכשיו נוכל לטפל בחלק התחתון. אבל בואו ניתן אז איזשהו רקע קטן להדר הזה. color יהיה colors נקודה, ניתן רקע אפור. מעולה, עכשיו בחלק התחתון אנחנו רוצים להציג grid view. grid view זה כמו טבלה שמציגה ריבועים, אז בואו נממש את זה רגע. כאן, בקולום שלנו כבר הוספנו את ההדר כשצריך ועכשיו נוסיף את הגרידיויו אבל לפני כן ראינו שיש לנו שגיאה כאן של נעל אז במקום להוסיף נעל במובייל פשוט נוסיף סייזבוקס בגודל של 0 והכול אמור להיות בסדר בואו נריץ את זה שוב רגע נצמצם לגודל של טלפון מעולה זה נראה בסדר גמור אז עכשיו בואו נממש את ה... גרידיויו שלנו. אז הילד השני אחרי העדר יהיה אקספנדד, כי אנחנו רוצים לתפוס את כל המקום שנשאר, ותחת האקספנדד נוסיף צ'יילד עם גרידיויו בילדר. ושימו לב, הגרידיויו מקבל מה שנקרא גריד דליגייט, והוא צריך את הדליגייט הזה כדי לדעת כמה אלמנטים הוא שם בכל שורה, כי אפשר להציג טבלאים, שתי